בסייעתא דשמיא, יום חמישי, פרשת וזאת הברכה. ולדון אומר, דון גור אריה יזנק מן הבושון, ולדן אמר, דן תקיף כגור אריה ון, אראי שת ימין נחליה דנגדן מן מתנן. דן גור אריה, אף הוא היה סמוך לספר, לפי חכמוש לו כאריות. למה? כי מי שעומד סמוך לגבול צריך להיות כמו אריה. יזנק מן הבשן כתרגומו, שהיה הירדן יוצא מחלקו ממערת פמיאס, והיא, מה שאנחנו קוראים היום הבניאס, והיא לשם, שהיא בחלקו של דן, שנאמר, ויקראו ללשם דן, וזינוקו וקילוחו מן הבשן. כלומר, הנחל בא מהבשן. דבר, ככה גם התרגום אומר. דבר אחר, מה זינוק זה? יוצא ממקום אחד ונחלק לשני מקומות, כך שבטו של דן. נטלו חלק בשני מקומות, תחילה נטלו בצפונית מערבית, עקרון וסביבותיה. ולא סיפקו להם, ובאו ונלחמו עם לשם שהיא פמיאס, והיא בצפונית מזרחית שהרי הירדן יוצא ממערת פמיאס, והוא במזרחה של ארץ ישראל, הוא בא מהצפון לדרום וקלה בקצה ים המלח, שהוא במזרח יהודה שנטל בדרומה של ארץ ישראל, כמו שמפורש בספר יהושע, והוא שנאמר ויצא גבול בני דן מהם, ויעלו בני דן וילחמו עם לשם, יצא גבולה מכל אותו הרוח שהתחילו לנחול בו. אם כן, מה זה יזנק? שהם קיבלו שטחים בשני מקומות שונים בארץ ישראל. ולנפתלי אומר, נפתלי סבר רוצוי ומולי ברכס אדינו יום ודורוים ירושו. ולנפתלי אמר, נפתלי סבר רעבה ומלי ברכן מן קדם אדינו עם הערב ים גינוסר ודרומה יירת. רשי, שבע רצון, שהייתה ארצו שבעה, כל רצון יושביה. אין ברכה יותר גדולה מזאת. שבע רצון. וכשבן אדם הוא שבע רצון, ממילא הוא גם מלא ברכת השם. יודע להגיד תודה להשם, השם נותן לו עוד. ים ודרום ירש, הים כנרת נפלה בחלקו, ונטל מלוא חבל חרם בדרומה, לפרוס חרמים ומחמורות. מותר לו שם לדוג. ירשה, לשון ציווי, כמו עלי רש, והטעם שלמעלה ברש מוכיח, לא כתוב ירשה, אלא ירשה, סימן שזה ציווי, כמו ירש, ידע, לקח, שמע, כשמוסיף בו היי, יהיה הטעם למעלה, שמע, ידע, סלחה, לקחה, אף כאן ירשה, לשון ציווי. ובמסורת הגדולה מצינו באלפבית הלשון ציווי דתעמיון מלאיל. ולאושר אומר ברוך מבונים אושר יהי רצוי אחו ותויבל בשמן רגלוי ולאשר אמר בריך מברכת בניה אשר יהי רבה לאחוי ויתרבי בתפנוכי מלחין. ברוך מבנים אשר ראיתי בספרי אין לך בכל השבטים שנתברך בבנים כאשר ואיני יודע כיצד. יהי רצוי אחו שהיה מתרצה לאחו בשמן אנפיקינון ובקפלאות והם מרצים לו בתבועה. הוא היה נותן להם הרבה שמן, והם נותנים לו תבועה בעד זה. דבר אחר, יאירו צריכיו, שהיו בנותיו נאות, היו לו בנות יפות. והוא שנאמר בדברי הימים, הוא אבי ברזית, שהיו בנותיו נשואות לכהנים גדולים הנמשכים בשמן זית. הוא היה אבי ברזית. וטובל בשמן רגלו, שהייתה ארצו מושכת שמן כמעיין. ומעשה שנצטרכו אנשי לוד כי היה לשמן, הגמרא מספרת, מינו להם פולמוסטוס אחד, כלומר שליח. והוא הלך, כדאיתה במנוחס, הוא הלך לשם והוא הגיע לזה ששלחו אותו, הוא רואה שהוא עובד באדמה, הוא אומר, עובד באדמה, הוא יכול לתת לי שמן, אם היה לו הרבה שמן, הוא היה מחזיק פועלים. אחרי זה הם הלכו, ואז הוא ראה שהוא בא הביתה, מוציאים לו שמן, והוא שאת הידיים ואת הזה, ואחרי זה הוא שאל אותו כמה אתה רוצה, אז הוא אמר לו, אמר אתה רוצה עוד? נתן לו, שכר את כל החמורים בארץ ישראל כדי לסחוב את השמן שהוא מכר לו. ברזל ונכו איש אסמין, הולך וכי יומך או דובך או תקיף כפרזל העונך שם, או טווח וכי יומי עולי מתח תוקפך. רשי, ברזל ונכו שאת מילה עליך, עכשיו הוא מדבר נגד כל ישראל שהיו גיבוריהם יושבים בערי הספר. ונועלים אותה שלא יוכלו האויבים להיכנס בה, כאילו היא סגורה במנעולים ובריחים של ברזל ונחושת.
דבר אחר, ברזל ונחושת מנעליך, ארצכם נעולה בהרים שחוצבים מהם ברזל ונחושת. וארצו של אשר הייתה מנעולה של ארץ ישראל. וכי ימיך דובך וכי ימיך שהם טובים לך, שהם ימי תחילתך, ימי נעוריך, כך יהיו ימי זקנתך שהם דואבים, זווים ומתמוטטים. זאת אומרת ברכה לימי הזקנה. דבר אחר, וכי ימיך דובעך וכי ימיך שהם טובים לך כמניין ימיך, כל הימים אשר אתה עושה, אתם עושים רצונו של מקום, יהיו דובעך שכל הארצות יהיו דובעות כסף וזהב לארץ ישראל, כי יהיה כזה שפע בארץ ישראל שכולם יבואו לקנות, שתהיה מבורכת בפירות וכל הארצות מתפרנסות אימנה וממשיכות לה כספם וזהבם. הכסף והזהב קלה מהם שהם מזיבות אותם לארצכם. אין כהל ישורון רויכם שומעים בעזרך ובגאו עושו ישחוקים לית אלה כאלה די ישראל דשכינתי בשמיה וסעדך ותוקפי בשמי שמיה. אין כהל ישורון דלך ישורון שאין כהל בכל אלוהי העמים ולא כצורך צורם. רוכב שמיים הוא אותו אלוה שבעזרתך שבעזרך ובגאוותו הוא רוכב שחקים. נביאים, יהושע פרק א', כן, פסוקים ז' עד י' א'. רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה, עבדי אל תסור ממנו ימין ושמאל למען תשכיל בכל אשר תלך. לחוד, תקף ואלם לחדה, למיתה למאבד ככל אורי תדף אקדח משה עבדי, לה תסתי מיני לימינה ולשמאלה, בדיל דתצלח בכל אתר דיתך. רשי, רק חזק ואמץ מאוד בתורה. כמו שהוא אומר, לשמור לעשות ככל התורה. למען תשכיל, להשכיל זה להצליח. בספר התורה הזה, ספר משנה התורה היה לפניו, והגית בו והתבוננת בו, לא יאמו ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. לא יעדי ספרה דאורייתא הדין מפומח, ותאיכני בי יימם וליליה, בדיל דתיתר למאבד ככל דכתיב בי, הרי בכן תצלח יד דרכך, ובכן תכשת. הלא ציוויתיך חזק ואמץ אל תערוץ ואל תחד כי עמך אדינוי אלוהיך בכל אשר תלך. הלא פיקדתיך תקף ואלים לה תדחל ולה תדקר הרי בסעדך ממרד אדינוי אלך בכל אתר דיתך. למה הוא כל כך אומר לו כי עמך השם אלוקיך בכל אשר תלך? אומר העל שלך הקדוש, הוא כל כך אומר לו חזק ואמץ שהוא כבר מתחיל לפחד, אולי יש ממה לפחד. לכן הוא אומר לו זה בסדר, כי עמך אני לא, אל תערוץ ואל תחד, כי עמך השם אלוקיך בכל אשר תלך. ויצב יהושע את שוטרי העם לאמור, ופקיד יהושע יצר חי עם עליהם, אמר, עברו בקרב המחנה וצבו את העם לאמור, הכינו לכם צידה, כי בעוד שלושת ימים אתם עוברים את הירדן הזה לבוא לרשת את הארץ, אשר אדינו אלוהיכם נותן לכם לרשתה. עברו בגום השריטה ופקידו ית ירדן עדין, למעל למירת יתר עד אדינו אלה אחון יאב לכון למרתם. כסובים, תהילים קופיות, פסוקים ג' עד ז'. עמך נדבות ביום חיליך, בערי קודש מרחם ישחר לך תל ילדותך. רשי, עמך נדבות ביום חיליך, כשתאסוף חיל לרדוף אחריהם, יתנדב עמך ואוהבים לצאת עמך. בהדרי קודש מרחם ישחר, בהררי קודש, מרחם משחר, זאת תהיה לך בזכות הדרת קדושה שהיה בך מבטן עמך, שהכיר בוראו בן ג' שנים, זה אברהם אבינו. מרחם משחר, כשנפלת מן הרחם, לחת על ילדותך, לך יחשב ילדותך, דרכי יושר שהתנהגת בהם בילדותך, יהי לך לנועם כתל זה שהוא נעים ונוח. נשבע אדינוי ולא ינחם אתה כהן לעולם על דברתי מל כי צדק קיים אדינוי ולא יטוב דאנט מתמעני לרבה לעלמה דעתי בגין זכות הדעבית המלאך זכאי. נשבע השם ולא ינחם לפי שהיה מתיירא שלא יענש על האוכלוסין שהרג, נאמר לו אל תירא אברהם, הרי הוא הרג את ארבעת המלאכים, אז אמר לו הקדוש ברוך הוא אל תירא אברהם, לא ינחם על הטובה אשר דיבר עליך, אתה כהן לעולם על דברתי מל כי צדק, ממך תצא הכהונה והמלכות על דברתי על פקודתי.
אדוינו יל ימינך מחץ ביום אפו מלאכים, שכינת עד אדוינו יל ימינך מחה ביום רוגזי מלחיה. אומר על זה רשי, השם אשר היה על ימינך במלחמה, מחץ ביום אפו מלאכים את ארבעת המלאכים. ידין בגויים עלי גביעות מחץ ראש על ארץ רבה, התמן על הדיין על הממיה מלאה רג ושמי רשי אין קטילין, מחה ריש על הרעס הגיעה לחדה. רשי, ידין בגויים, היא כשורת ברית בין הבתרים, מלא גביעות, אסיפת שרים של מצרים על שפת הים, מחץ ראש על ארץ רבה, ראש פרעה, היה ראש ושר על כל הארצות. מנחל בדרך ישתה על קין ירים ראש, מפום נביאה באורך אולף אני אקבל מטול, היכנה יזקוף רישה. רשי אומר, עדיין על מצרים, מנילוס שהיה בארצו, שהיה ארצו שוטה, על כן היה מרים ראש ומתפאר. בילקוט הגרשוני הוא מביא כאן דבר נפלא. ידין בגויים מלא גביעות, כשהשם דן את הגויים, אז הוא הורג את כולם. אבל מחץ ראש על ארץ רבה. כשמדובר על ארץ רבה, על ארץ ישראל, על עם ישראל, אז הוא לוקח, במקום לקחת את כולם, הוא לוקח את הראש, לוקח את ראש בני ישראל, ועל ידי זה מחפר להרבה אנשים, וממילא לא יהיה מה שכתוב אצל הגויים מלא גביעות. אלא מה? זה גוף הקושיה. מה השם הצדיק שהשם לוקח אותו בתור קורבן? על זה הוא אומר, לא, הוא לא לוקח אותו בתור קורבן. כדאי לו לצדיק, כיוון שברגע שהוא מציל כל כך הרבה נפשות מעם ישראל, אז מנחל בדרך ישתה, בגן עדן יהיה לו על זה שכר בלי סוף. על כן ירים ראש. לכן הקדוש ברוך הוא לוקח את ראש בני ישראל, במקום כך וכך אנשים שהיו צריכים למות במקומו. משנה מסכת ערכין פרק ו'. שום היתומים 30 יום. יש מצב שיש בעל חוב והוא רוצה לגבות מהיתומים, אז בית דין עושים שומה, אז עושים את זה 30 יום, מכריזים 30 יום, ושומה הקדש 60 יום. אם האדם מקדיש שדה מקנה, כלומר קנה שדה והקדיש אותה, ועכשיו רוצים לפדות אותה, אז מכריזים על זה 60 יום, ומכריזים בבוקר ובערב, כדי שפועלים שהולכים לשדה וחוזרים מהשדה, שיזכרו ויבואו להגיד הצעות מחיר. המקדיש נכסה והייתה עליו כתובת אישה. רבי אליעזר אומר, כשיגרשנה ידיר הנאה. ומדוע? כי אני חושש לקטנוניה. שמה, הוא יגיד, את יודעת מה, בואי נשיג כסף, אני אגרש אותך, ואז אני אצטרך לשלם לך. והרי הקדש לא מוציא מדי שיבוד, אז הנה אני אקח את זה מההקדש ואני אתן לך, ואחרי זה נעשה חצי חצי. לא. אז אם הוא יקדיש את כל נכסיו, ואחרי זה הייתה עליו כתובת אישה, והוא גירש את אשתו, אז הוא צריך להדיר אותה הנאה, להדיר את עצמו הנאה ממנה, כדי שלא יבואו לידי קנוניה. רבי יהושע אומר, אינו צריך, כי אני לא חושש שאנשים יעשו עסקים כאלה מול ההקדש. כיוצא בו, אומר רבן שמעון בן גמליאל, אף הערב לאישה בכתובתה, והיה בעלה מגרשה, ידיר הנאה שמא יעשה קנוניה על נכסיו של זה ויחזיר את אשתו. אבל כאן באמת אנחנו חוששים לקנוניה כזאת, ולכן אם הוא עושה דבר כזה, הוא צריך להדיר את עצמו הנאה מזה. משנה בית המקדיש נכסה והייתה עליו כתובת אישה, הוא בעל חוב. עכשיו הוא גירש אותה לפני שהוא הקדיש את הנכסים, ואחרי זה הוא הקדיש את הנכסים. אז הקדש לא מפקיע מדי שיבוד, ולכן אין האישה יכולה לגבות כתובתה מן ההקדש, ולא בעל חוב את חובו מן ההקדש, אלא הפודה פודה, למרות שבעצם זה לא חל. אבל לא, אנחנו לא משחקים עם הקדש. לכן, קודם כל הוא צריך לבדות, ואחרי זה הוא ישלם להם, על מנת ניתן לאישה כתובתה ולבעל חוב את חובו. הקדיש 90 מנה והיה חובו 100 מנה, מוסיף עוד דינר, הוא נותן לבעל השדה כדי שיהיה לו במה לפדות את השדה. כלומר, הוא יכול לתת לבעל השדה כך עוד כסף, עכשיו תפדה ותן לי את ה-90, ככה אני מרוויח. הוא פודה בו את הנכסים הללו על מנת ליתן לאישה כתובתה ולבעל חוב את חובו. ממשיכה המשנה ג', אף על פי שאמרו חייבי ערכין ממשכנים אותם. אדם חייב, הוא אמר ערכי עליי או ערכו עליי, והוא לא שילם, אז ממשכנים אותו, לוקחים ממנו. אבל מה, צריכים להשאיר לו משהו. נותנים לו מזון 30 יום וכסות ל-12 חודש ומיטה מוצעת וסנדלים ותפילין. זה משאירים לו.
אבל לא לאשתו ולא לבניו. למה? הרי הוא חייב להם. בסדר? אז שהם ילכו לחזר על הפתחים. אם יש, יש. אם אין, אין. אבל לגביו, אנחנו צריכים להתחיל, שהוא יתחיל לחיות. יהיה לו 30 יום, אז הוא כבר מזכיר את עצמו לעבודה, ולאט לאט הוא מתחיל. עכשיו, אם הוא היה אומן, אותו הבעל חוב להקדש, אם היה אומן, נותנים לו שני כלי אומנות מכל מין ומין. שני מבריגים, שני... כל דבר. מה הדין? אם הוא היה חרש, נותנים לו שני מעצדין, ושתי מגירות, שאם אחד יתקלקל, בינתיים, עד שיתקן את השני, הוא ישתמש בראשון. רבי אליעזר אומר, אם היה עיקר, נותנים לו את צמדו. אם הוא היה חמר, נותנים לו את חמורו. היה מין אחד מרובה ומין אחד מועד, כלומר יש לו שמונה מברגים ורק פלייר אחד, אז הוא אומר, טוב, אני אמכור מברג כדי לקנות פלייר. זה לא. הסתדרת עם פלייר אחד עד עכשיו? מצוין, תמשיך להסתדר. ומברגים, ניקח לך שש, נשאיר לך שניים. היה לו מין אחד מרובה ומין אחד מועד, היינו אומרים לו למכור מן המרובה וליקח לו מן המועד. אלא נותנים לו שני מינים מן המרובה, וכל שיש לו מן המועד, יהיה לו רק אחד. המקדיש את נכסיו, מעלין לו את תפיליו. כלומר, ההקדש חל גם על התפילין. הוא צריך לבדות את התפילין. החידוש הוא שההקדש חל גם על התפילין. אחד המקדיש את נכסיו ואחד המעריך את עצמו, אין לו לגזבר, לא יכול לגבות ממנו, לא בכסות אשתו ולא בכסות בניו, זה לא נקרא שלו. ולא בצבע שצבען לשמן, כלומר אפילו עוד לא נתן להם, אבל הוא צבע את הדבר הזה בשביל הבנים שלו או בשביל אשתו, כבר לא לוקחים ממנו את זה, ולא בסנדלים חדשים שלקחן לשמן, אפילו שהם עוד לא נעלו את זה, אף על פי שאמרו עבדים נמכרים בכסותן לשבח. כלומר, כשאני הולך למכור עבד, אני מלביש אותו יפה, שיראה טוב, ואז אני ארוויח עליו יותר כסף. אז אף על פי שאמרו עבדים נמכרים בכסותן לשבח, שאם תילקח לו כסות ב-30 דינר, משביח ומנה. אתה יודע, גם כשאתה הולך למכור דירה זה ככה. אתה עושה צבע, אתה מרוויח הרבה יותר. וכן פרה, אם ממתינים אותה להתליז, משבחת היא, אם הייתי מחכה איתה ליום השוק, אז היא שווה יותר. וכן מרגלית, אם מעלים אותה לקרח, שם משלמים על זה יותר, משבחת היא, בכל זאת אין לה הקדש, אלא מקומו ושעתו. אין לה הקדש אלא מקומו ושעתו, איפה ששמו אותו, בזמן ששמו אותו, לפי זה מעריכים אותו ולפי זה פודים אותו. גמרא מסכת ערכין דף כ"ג עמוד א', וכן היה רבן שמעון בן גמליאל אומר וכולי. מדובר פה שהערב לאישה בכתובתה ידירנה הנאה. מדוע? שמה יעשו קנוניה. היא תגיד לבעלה, אתה יודע מה, אין לנו פרנסה, בוא תגרש אותי, לך אין לשלם, אז הוא ישלם, אחרי שהוא ישלם תקח אותי חזרה. אז צריך להדיר אותה הנאה אם הוא מגרש אותה. מספר את הגמרא ככה, מוישה בר עצרי ערב הדקלתי הווה, הוא היה ערב לכתובה של קלתו, ורבון הברי צורה מרבונו נהווה ותחיק עלי מילתה. היה מצב קשה שם, לא היה מה לאכול. אומר רבה, יהי ליקה דנסווה, יצא לרבונה דליגרש לדבית וביתית בכתובתה, מהבוה וליאדרה מהדרי. אין מי שייתן לו יצא לעשות כזה דבר, הרי אבא שלו צריך לעזור לו. לא רוצה לעזור, שיחריח אותו. איך הוא יחריח אותו? הוא יגרש את אשתו, אבא שלו יצטרך לשלם את הכתובה, ואז יישא אותה בחזרה. אומר לעירו, והענן ידור, ידור הנאת נען, מה זה יעזור? הרי צריך לדור הנאה, ואז הוא לא יוכל להחזיר אותה. והבעיה, אומרת הגמרא, אתו כל דה מגרש בבית דין המגרש. מה, הוא צריך לגרש אותה בבית דין? שיגרש אותה בינו לבין עצמו. לסוף, יגלה עם מילתא דכהנה, וממילא זה לא יעזור הפטנט הזה, כי הוא לא יוכל להחזיר אותה. אומר הבעיה, בת ארעניה, אז לעניות ה... רואים מפה שמי שיש לו מזל להיות עני, אז אחריו רודף את העניות. שואלת הגמרא, הוא מעומר אביי יחי, והעומר אביי איזה הוא רשע ערום זה המסיא, יצא למכור בנכסים כרבן גמליאל, אז איך הוא נתן כזאת עצה? עונה הגמרא, ברי שייני, וצור אומר רבונון שייני. זאת אומרת, יש כאן שני דברים שצריכים לתת את הדעת עליהם. א', זה הבן של הבן אדם הזה, ב', זה תלמיד חוכם. תלמיד חוכם מוטל על כולם, והבן שלו בטח שמוטל עליו. שואלת הגמרא, וטיפוק לידי ערב דכתובה לא משתעבד. סתם ככה,
הרב של כתובה בכלל לא משתעבד. עונה הגמרא, קבלן אבי, מדובר פה שהוא היה הרב קבלן. הניחא למאן דאמר, הרי דאמר קבלן, אף על גב דלית ליניך חוסים ללויבה, משתעבד, אלא למאן דאמר אית ליניך סירה לווה, משתעבד, לית לי, לוי משתעבד, מאיקא למימר. עונה הגמרא היא בעית עם הרבוניה ולוי השתעדוף. אפשרות אחת זה שבזמן שהוא כתב את הכתובה כן היה לו נכסים, ואחרי זה הם נשדפו, והיא בעית עם האבא לגבי ברי, שהיא עבדה משעבד נפשי. אצל הבן, האבא מוכן לתת הכל, העיקר שהתחתן. דהיתמר ערב דכתובה, דברי הכל לא משתעבד. קבלן דבעל חוב, דברי הכל משתעבד. ערב דבעל חוב וקבלן דכתובה, פליגי. איקה למאן דאמר, אית ליה נכסי ללווה, משתעבד ליה, לית ליה, לא היא משתעבד, ואיקה למאן דאמר. אף על גב דלית ליה, משתעבד, והלכסה, בכולו, אף על גב דלית ליה, נמי משתעבד, לבר, מערב דכתובה, ואף על גב דאית ליה, נחוסים לבעל, בכל זאת לא משתעבד, מיתם, אמיץ וכובד, הוא רק רוצה שלחתן אותם, לדחוף את החתונה. אומרת הגמרא, ולא ימידי חיסרי, ועולה הוא לא גרם שום נזק. למה? כי היא גם רוצה להתחתן. וגם היא לא, לא רק שהיא רוצה להתחתן, היא גם לא משלמת פה כלום. היא נותנת את עצמה, זה לא נקרא שהוא הזיק לה. ההוא גברה, אומרת הגמורת, הזמנינו לנכסי וכגר שעה לדביטו, מחר את נכסיו וגירש את אשתו. שלחה רב יוסף בריידרו ולקמיד רב פופה, ערב תנן, הקדש תנן. זאת אומרת, אנחנו מפחדים שיעשו קנוניה, ואני רוצה שהוא ידור הנאה. מה הדין? לוקח מהו לגבי הקדש ולגבי ערב, כבר למדנו. מה הדין במקרה הזה? לוקח מהו, האם חיישינן לקנוניה או לא? אומר לי, תנא כירוך לנחשב ונזיל? מה, הוא צריך להגיד לך בכל מקום? ודאי שאיפה שישייך להגיד שחוששים לקנוניה, אז חוששים. נער דוי אמרי, דתנן, תנן, דלא תנן, לא תנן. איפה שכתוב שחוששים, חוששים, ואיפה שלא כתוב, לא חוששים. אומר רב משרשיה, מה איתה אמא דנער דוי? בישלמה הקדש, משום רווח דהקדש. אז לכן, אנחנו צריכים לחשוש. כי ההקדש זה קדוש, אנחנו צריכים לחשוש לזה. ערב נמי, מצווה ודה עובד ולב מידי חסרי... ולכן חוששים לקנוניה. אלא לוקח מקדי מידה יודה, דכל חד וחד, איקה עלי כתובה, עמי נזיל וניזבון. הלוקח שהוא קנה את הקרקע, מה חשבת? אתה לא ידעת שהוא נשוי. כל אחד שמתחתן מתחייב. יהודה אפסית לנפשי. ולכן לא צריכים לדאוג לו ולחשוש לקנוניה. זוהר, פרשת תצווה דף קוף פיוו עמוד ב', ואנחנו מדברים עכשיו על ארבעת המינים, דברים גדולים מאוד. כתיב. ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ אדר. דאי הוא אילנה דאיקרי עץ פרי וישתקח בי פרי. זה האילנה נקרא עץ פרי ונמצא בו פרי. אי עץ אדר כמה דאומר אויד ואודור לפונו. מה איתה מה יקרי אודור ומנאי הוא אודור. למה זה נקרא אדר? ומי הוא האדר הזה? אלא דא צדיק. אי זה הצדיק מה יקרי אודור. והאתר תמירה יהוד אלית לגילוי וצריכה להתכעס ית אדיר. שואל הזוהר הקדוש, למה הצדיק נקרא הדר? והרי מקום סתר הוא שאין לו גילוי וצריך להתכסות תמיד. הצדיק? כמה שפחות פרסום, ככה יותר טוב. ולית הדר אל המנדית גליה והתחזי. ומצד שני הדר זה מי שרואים אותו ועושה רושם, אז זה לא טוב. אלא אבל גב די יהוד דרגה תמירה אידורה יהוד כל גופה. אומר הזוהר, אף על פי שהוא מדרגה תמונה, אבל הוא הידור של כל הגוף. ולא ישתק החידורה לגופה אלא בי. ולא מוצאים הידור לגוף אלא בו, מי טעמה. מן דלית אימי היי דרגה, לית בי הידורה למי על בבר נש. מי שאין לו את הדרגה הזאת, אין בו הידור ויופי לבוא בפני האנשים. איזה דרגה? קהלה, מי שהוא לא יכול עץ פרי או ספרי, אם הוא לא יכול להוליד ילדים, אז הוא לא כך יכול לבוא בין אנשים. למה? קהלה להביא מי בדיבורה כדחורה, והידורה דקהלה יתפסה מיני. אין לו קול בדיבור כמו זכר, והידור הכל
נפסד ממנו, דיקנה והידורה דדיקנה להביא, היי, אין לו זקן והידור זקן. ויאבל גב נתקסיה, הוא דרגה, כל הידורה דגופה באיטליה, והתקסה והתגליה, ואף על פי שהמדרגה היא מתקסה, כל הידור הגוף בו תלוי, הוא מתקסה ומתגלה. ובגין כך, עץ הדר אי הוא, עץ לכל הידורה דגופה באיטליה, ולכן נקרא מידת היסוד, היסוד שייך לשמירת הברית, מפני כך נקרא יסוד עץ הדר, שהוא עץ שכל הידור הגוף בו תלוי, ודאי הוא עץ עושה פרי. עכשיו, מה זה כפות מרים? אחא, התקלי להתית את הבעלה בלא פירודה, כפות מרים כחדה. אי, וענף עץ אבות לטה, ועלין דילי, דה בסיטרה דה, ודה בסיטרה דה, וחדשה ליטה ליו. אחד בצד זה ואחד בצד זה ואחד שולט על שלושת, על שניהם. מה הכוונה? כמובן שזה עניינים גבוהים, ואחת זה מידת החסד, ואחת זה מידת הגבורה שהיא בשמאל, ואחת באמצע זה מידת תפארת, שזה מכריע ביניהם וממזג אותם. ממשיך הזוהר, והרבה נחל טרין דלית לאוריך וטעמה כשוקים בבני נשה, כמו שוקיים בבני אדם, ובגין כך לולב נטיל כולו כחודה דשדרה קיימה קיימה דגופה. לכן הלולב לוקח את כולם, שלוקחים את כולם אגודים דווקא בלולב, והלולב יוצא למעלה מכל המינים, לפחות טפח אחד יותר למעלה. ומד אינפיק לבר טפח, הכי הוא בגין להשלמה ולהפק הקולה. ומה שהלולב יוצא לחוץ טפח, כן הוא בשביל להשלים ולהוציא הכל, ולשמשה כדי כחזי, ולשמש כראוי. ובגין כך בעני זינין בית ברנש להתחזק, עמיקות שבריחו, ומפני כך צריך האדם להתראות לפני הקדוש ברוך הוא במינים האלו. אוי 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 אוי. עכשיו יש כאן דילוג, ואנחנו ממשיכים במקום אחר. ותו... ועוד, למה כתוב פעם סוכות מלא ופעם סוכות חסר? כולו יקרון סוכות בשלימו, כולם נקראים סוכות בשלימות, וכדיור חסר כתיב סוכת. דא על מתתה דבא בען אישב היום מן קדישין למיזן לשר ממנן רב רבן דאמין בעוד דאי נטלת חדווה בבעלה ולאי כתריגון חדוותה. וכאשר הוא חסר, כתוב סוכת. זה המלכות הנקראת עולם התחתון, שצריכה באילו השבעה ימים קדושים לזום ולפרנס לשאר ממונים שרי העמים, בעוד שהיא מקבלת שמחה בבעלה, ולא יבלבלו השמחה, שכדי שהאומות לא יבלבלו את השמחה בין הישראל לאביהם שבשמיים, לכן צריך להקריב קורבנות גם בשבילם. ובגין דהתערבבון באהום מזונה, קורבנין דלאון סגין יתר משאר יומין, וכדי שהם יתעדנו האומות במזון הזה, לכן הקורבנות שלהם רבים יותר משאר הימים. בגין די התעסקון בהו ולא התערבון לבטר בחדווה די ישראל, שהתעסקו בזה ולא התערבבו בתוך השמחה של ישראל עם הקודש ברוך הוא. ומן חדווה די ישראל די יום התמינה די עצרת, ומהו שמחת ישראל? זה היום השמיני, יום של עצרת. ותוך אז היא בעוד אין ונשאר ממנן חדן, ואחלין בהו מזונה די מתקנין לון ישראל. ובואו ראה, בזמן שאותם שאר הממונים שמחים ואוכלים במזון ההוא שישראל מכינים להם, זה הקרבת הפרים. אוי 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 אוי, אינון מתקני קורסאי הלקוד שבריך ומתתה, הם מכינים, הם עם ישראל מכינים לקודש ברוך הוא את הכיסא למטה, כוונה למידת המלכות. ולסלקה לילה לי באינון זינין וחד ודאי ובאילול ולהקף עמד בך, ולהעלות אותו למעלה באילו בארבעת המינים, ובשמחה ובעלל ובהקפת המזבח, כל זה ישראל מתכוננים. כדי ניס על קו ונטלה ברחן וחדווה בבעלו, ואז עמידת המלכות עולה למעלה ולוקחת ברכות ושמחה בבעלה. ושרחי בן רב ובן ממנן דאמין אחלן ומדקן ורפסן ויזנו, והנה קטנה אפשן דינוגין לילה כמדי יתמר. איי, כולם אוכלים בפה, אבל עם ישראל, איי, מידס המלכוס, עכשיו היא מקבלת את העונג הכי רוחני שאפשר. כיוון דנחת, וענקתן כל ברכן וכל קידושין וכל עינוגין, כיוון שיורדת מידת המלכות,
והרי לקחה כל הברכות וכל הקדושות וכל העינוגים, וישראל כולן ישיבן יומין. אבו משחית לה בין ונובדין דקבדין ומקרבין בהדה, וישראל כל אלו השבעה ימים היו מושכים אותה באלו המעשים שהם עושים ומתקרבים איתה, כדי נחת לקרבה בבנה ולמח דילון יום אחד, אז יורדת להתקרב בבניה ולשמח אותם יום אחד. והוא יום ההיא הוא יום התמינה בגין דקול שיב היום מן האחרנין בעדה, ויום ההוא הוא יום השמיני עצרת, מפני שכל השיב היום עם האחרים הם איתה, ועל דאי ותמינה ותמני היום מן כחדה. לכן זה נקרא יום השמיני, והם שמונה ימים כאחד, בגין כך יקרי עצרת כנישין, כנישין כולו בהיומה, מפני כך נקרא עצרת, שפירושו קיבוץ, קיבוץ כולם בזה היום, ויקרי שמיני, ולית שמיני אלא מגו שבעה, וזה נקרא יום שמיני, ואין שמיני אלא מהשבעה. למה? כי כל השבעה ימים זה אחון אל היום השמיני. הלכה פסוקה, רמב"ם, הלכות ברכות, פרק זין. אם היה שם יין, מביאים כוס מחזיק רביעית או יתר על רביעית, ומביאים בשמים ואוחז את היין בימינו ואת הבשמים בשמאלו, ומברך ברכת המזון, ואחר כך מברך על היין, ואחר כך מברך על הבשמים. אם היו הבשמים שמן ערב וכיוצא בו, אז תחו בראש השמש. ואם היה השמש תלמיד חכם, תחו בכותל כדי שלא יצא מבוסם לשוק, כי הרי תלמיד חכם אסור שיצא מבוסם לשוק, מרם מסרת ברכות. אף על פי שאין ברכת המזון צריכה יין, אם ברך על היין כמנהג שאמרנו, צריך שידיח כוס של ברכה מבפנים ולשטוף אותו מבחוץ, ואם מלאנו יין חי, וכיוון שהגיע לברכת הארץ, נותן לתוכו מעט מים כדי שיהיה ערב לשתייה. ואין מסיחין על כוס של ברכת המזון, אלא הכל שותקים עד שתכלה ברכת המזון וברכת היין, ואז ישתו. מוסר משערי תשובה של רבינו יונה, נבלו את הפה. אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל המנבל את פיו, אפילו נגזר עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, נהפך עליו לרעה. ואמר על כן על בחוריו וגוימר, דברים קשים. וכל פה דובר נבלה, בכל זאת לא שווה פה ועוד ידו נטויה. ובעבור זאת, המנבל את פיו, כבד אבון ונתאב ונאלך, כי עזב והניח הבושה והצניעות שהם המידות הידועות לזרע הקודש, והלך על שבילי עזות פנים שהיא מידת הנבלים הרעים. אז הדבר ראשון, משדבר נבול פה, זה עזות פנים. והשנית, כי חילל את קדוש ישראל שנאמר, ואמרו רק עם חכם ונבון, וזה נהג על דרך השכלים, אני מעשים המרחיקים מדרך השכל, שכולו יפה, אף נעים, ועלה בו שם, וטל צחנתם, וכל חכם ונבון שקץ ישקצה, ותאב תתאבם, והנה הוא מחלל כלי השכל, אשר הוא יקר מכל כלי חמדה, שנאמר, הוא כלי יקר, שפתי דעת. והשומע דבר נבלות הפה, עונשו גדול, אומר רבינו יונה. כי לא יעתם אוזנו ולא ייבדל מתוך דוברי נבלה. ועליו נאמר, שוחה עמוקה פי זרות. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם על יוציא אדם דבר מגונה מפיו, שהרי יקם הכתוב שמונה אותיות, ולא הוציא דבר מגונה מפיו. שנאמר, ומן הבהמה אשר איננה טהורה, בפרשת נוח. כי בעת ההיא הייתה בהמה הטמאה מותרת באכילה, אך לא הייתה טהורה לקורבן. על כן נחשב לשון מגונה אם יגנה אדם הדברים אשר הם למאכל אדם. והנה, חייב האדם להיזהר שלא יוצא מפיו דבר מגונה. גם כי הביאנו הנחתו לשון מגונה להאריך דבריו ולהרחיב מאמריו. זאת אומרת, למרות שהוא יצטרך עכשיו לדבר יותר, בסדר, עדיף ככה. וזה כמו גדר להיזהר מנבלות הפה שהוא מן העבירות החמורות. וגם גדר להיזהר מסיפור לשון הרע ונתינת דופי בבריות, כמו שאמרו זיכרונם לברכה, על הרחקת הדיבור בגנות, שאפילו בגנות בהמה טמאה לא דיבר הכתוב. ואמרו, כי אחד מן הכהנים אמר לפני רבן יוחנן בן זכאי, הגיע לחלקי לחם הפנים כשיעור של זנב על התאה. ובדקו אחריו ומצאו בו שמץ פסול. ועוד אמרו רבותינו, כי חייב אדם לבחור בדבריו לשון כבוד, ולהניח לשון שאיננו של כבוד, גם כי איננו מגונה. בין בדברי תורה, בין בשיחת עסקי העולם, ובלבד שלא יעריך דבריו בעבור זה בדברו דברי תורה. כי חייב האדם לשנות לתלמידיו בדרך צרה. אז זאת אומרת ככה, לדבר
אפילו תאריך הרבה, העיקר לא תאמר דבר לא יפה. בלימוד צריך לשנות בדרך קצרה. ועניין לשון כבוד הוא דרך הדיבור והשיחה אשר דרכו בנקיי ידעת ומדברי צחות, והם שוקלים ומכירים איזה לשון כבוד ואיזה תמורתו, כמו שכתוב, ותבחר לשון הרומים. ונאמר, ודעת שפתי ברור מיללו. ונאמר, כסף נבחר לשון צדיק. הלשון של הצדיק זה כמו כסף נבחר, לשון נקייה יפה.